שלום חברים, יש לי פה מעמד לאמבטיה, יש לי כמה כאלה מצאתי, שאלתי את הקבלן, הוא לא צריך אותם, ואני, עלה לי בראש רעיון, אני כל הזמן מסתבך עם חיתוך גזעים, כהכנה למחרטה וכל מיני דברים, ואני רוצה לבנות שולחן קטן עם כליבות שיתפוס לי את העץ. טוב, פה בקומינה של המחרטה אני עושה שפיץ חזק, שפיץ חד, זה לאחיזה של הגזעים. גם פה אני צריך, אני אסיים. פה הכנתי כבר בוקסות, שים לב, בוקסות לידית לקליבה, אותו דבר פה, ופה זה למות, הבוקסות יותר גדולות, למות שיעלה וירד. טוב, פה חלקים בערך מוכנים, בערך מוכנים, עוד לא הכל, אבל פה יש לי את החלקים האלה, זה מציאות שאני מוצא, אני אחתוך אותם וזה יהיה זרוע של הקליבה. טוב, אני אגיד לכם את האמת, אני לא מרגיש טוב כבר הרבה זמן. חברים, תקפידו, תסבירו לצעירים, אני כבר מבוגר, אבל זה הכל מהסיגריות. אני יודע את זה, אני יודע את זה, בדיעבד אני הכל יודע. זה מהסיגריות, אז תרחקו מזה. כמה שיותר שאתם עוד יכולים, כל עוד נפשכם בכם תברחו מזה. דבר נוסף, תוסיפו אחדות, תוסיפו אחדות. אני שייך בערך לציונות הדתית, לזה מה שאתם חושבים, אבל שירתי את המדינה נאמנה, ההורים שלנו עלו מתימן, מי חשב על שטויות כאלה? אז תזרימו ותענו מהחיים, נהיה ביחד בכל דבר. ופה עכשיו עשיתי, מצאתי שולחן כזה, מיני שולחן קטן, קורות של 18 על 13 וחצי חתכתי, ואני מחבר אותם. פה עשיתי חורים של 11 או 12 מילימטר, אני לא זוכר, אבל למטה זה 6 מילימטר, שהבורג לא יעבור ויתפס, אני אחבר אותם. פה חיברתי את זה, העץ, חיברתי לביני שולחן וגם את הכליבות כבר. שימו לב, כליבות הן מחוברות, מחוברות עם ברגים חזקים, ופה זה עולה ויורד, זה עולה ויורד, קרצוני והברגות, זה מה שמצאתי. אני יכול להגיד לכם, גם הברגים, הכל פה מהזבל. אני אעשה בדיקה. טוב, פה שמתי גזע עץ תפוס עם הקליבה, ואני רוצה לחתוך קודם כל פה, ליישר אותו, ואחרי כן חתיכה פה. בגלל שאני לא מוצא את המתקן של הצליה של המצלמה, של הצילום, אני עובד ביד אחת. עבוד בשתי ידיים רגע. טוב, פה חתכתי אותו ממש, זה טוב, פשוט המוט הזה הארוך הוא 12 מילימטר,
לפי דעתי הוא חלש מדי, הוא מתעקם קצת, אבל הוא תופס. אני חושב שצריך להחליף אותו ל-16 מילימטר. שיהיה לכם הרבה בריאות והרבה הצלחה.